do you want your children to die to protect Israel? I don't want them to die. I want them to live and protect Israel. Nobody wants that his children will die. Okay, but because this originally came from the concept of being a martyr. I don't want. So, I don't want. but Our Torah teaches us that we need to live, not to die. Okay? So But you're going to say your children are going to go to the army. They are going to the army, yeah. There's a chance. I mean, I don't want. There is a chance. Food. I don't want to say There is a anything, chance, but we don't think about it. We want them to live, not to die. If we need to pay prices to live here, we will pay it. But we don't want it. But is there anything in Judaism, this is what I'm trying to understand. In Islam, there's to be a shaheed means to die for the cause, or to die for Islam, or to die for your nation, for your country. Is there anything in Israel? What about don't Mitzada? sanctify the death. What about Mitzada? What about like something like that? Is there something in Judaism that... We sanctify the heroism, not the fact that they died. Okay. If they could continue to live and to live here and to protect the state of Israel, of course we prefer that. We don't want them to die. There's nothing in Judaism that sanctifies death. No, not at all. That's why it's different. This is the difference between Judaism and Islam in this aspect. We do not sanctify death. We sanctify only life. If we need to die for something, so we will do it. But we do not sanctify it. Okay? אתה רוצה שהילד או ילדים שלך ימותו למען ישראל, להיות גיבורים למען ישראל, אבל הם צריכים למות לזה. תחתוך את זה. לא, זו שאלה לא. רגע, התעצבנתם על השאלה, מה? לא. מה אמרתם? אצלנו ערך החיים זה ערך עליון, ודבר שני, גם הילדים שלנו, אנחנו רואים אותם כדבר הכי חשוב לנו בעולם, ולכן אנחנו לא יכולים לענות על שאלה כזאת. לא נסכים שהילדים שלנו ימותו לטובת המדינה, או לטובת משהו אחר. יגנו על המדינה, לא ימותו למענה. בדיוק. שיגנו על המדינה, וישמרו עליה. אבל יש חשש שיכול לקרות משהו נוראי. נכון. זה תשאיר לאלוהים. גם עכשיו יכול לקרות משהו, במדינה הזאת אי אפשר לדעת שום דבר. אם זה היה תלוי בי, זאת התשובה. אתה מדבר על הטרור שקרה אתמול, אתה יוצא לרחוב, אתה לא יודע מה יקרה. מה? אמרתי, מה שתלוי בי, אני שומרת על הילדים שלי, ואחד וחלילה שלא יקרה להם משהו רע. את מכירה אצל מוסלמים יש העניין של להיות שהיד, כן. נכון? מכירה. יש דבר כזה מאיפה אתה מצלם? למה אתה שייך? חדשות? אני לא מחדשות, זה ערוץ שלי, אני לא משום ארגון. אוקיי. האם יש משהו ביהדות שזה קרוב לזה? שהורה יהודי היה שמח שהבן או הבת שלו יהרג למען ישראל, למען יהודים. בתורה כתוב לא תרצח. אוקיי. אז אנחנו לא שמחים לרצוח אף אחד. אנחנו גם לא שמחים שמישהו מת. אבל מי שמת למען ארצו נחשב לגיבור. אוקיי. אז נחשב גיבור. זה משהו ביהדות או זה משהו יותר לאומי? זה משהו... אני יודעת לגמרי להגיד, אבל עם ישראל, תורת ישראל וארץ ישראל אחד הם. זאת אומרת, הקדושה היא שווה. אז כאשר, למשל, תלמיד ישיבה שלומד תורה ובחור שנלחם למען הארץ, אפילו לא נהרג, הם קדושים אותו דבר ביהדות. את רוצה שהבן שלך יהיה קדוש ככה? לא. אני רוצה שהוא יחיה. אבל אני יודעת שיום אחד אולי הוא ילך לצבא. מצלמה עם זה. אני אפחד, אבל אני מבינה שזה חלק מהמסלול בארץ. כן, מה רצית להגיד? עם ישראל מקדש את החיים, הוא לא מקדש את המוות. למשל, השבת היא מאוד קדושה אצלנו, אבל מותר לחלל את השבת ולהפר אותה בשביל להציל אדם. אז זה מה שרציתי להגיד. עם ישראל מקדש את החיים, הם חשובים בעיניו. האם את רוצה שהילד או ילדים שלך ימותו למען ישראל? לא, ממש לא. ממש לא. עם כל זה שאני ציונית, כמה שאני ציונית, אבל בטח
ממש לא. למה לא? כיוון שהילדים שלי מאוד יקרים לי, מאוד חשובים לי. אוקיי. I'm going to get in trouble for this, but כששאלתי את פלסטינים אותו דבר, אם הם רוצים שהילדים שלהם יהיו שהידים, הם לא כולם, אבל חלק אמרו כן, ברור. כן, אני מכירה את הסיפור הזה, אבל אני גם לא מצליחה להבין אותם. קשה נורא להבין אמא ערבייה שאומרת שכן. זה לא אנושי. לא, ממש לא. אין לכם ילדים, כנראה. שיהיו לכם ילדים, אתם רוצים שהילדים או ילד שלך ימות למען להגן על ישראל. לא. לא, לא. לא. מה? אין שום סיבה שימות למען. לא. ושייטת 13. אומר לך לא. מה זה שייטת 13? הוא היה ממש קרבי בצבא. הוא היה קרבי, הבנתי. יחידת קומנדו ימין. אני קנדי. אני רוצה אבל רגע, אם השאלה הייתה אם תרצי שהילדים שלך ילכו לצבא, כן, אבל למות לצבא? אז זו שאלה טריקית מה שאתה שואל. כן, זו התשובה לברור שלו. אני רוצה שהילדים שלי ישרתו בצבא, אני לא רוצה שהם ימותו למען המדינה. יש הבדל. אוקיי, מה ההבדל? יכול למות. יכול, ברור שיכול, אבל שאלת אם אני רוצה... אז את אומרת שאת לא רוצה שיהיה קרבי. לא, אבל השאלה הזאת זה לא בהכרח, השאלה... מכוונת כאילו ללא. נכון. כאילו, איזה הורה יגיד כן, אני רוצה שהילד שלי ימות... כן, נכון. ברור ש... לא מנוסח נכון. איזה הורה יגיד אני מוכן שהילד שלי ימות בשביל המדינה? אני רוצה שהילד שלי ימות בשביל המדינה, זה מה ששאלת. כי האמת, כי שאלתי את הפלסטינים, אתם רוצים שהילד שלך יהיה שהיד. וחלקם אמרו כן. כן, אבל שהידים זה לא אותו דבר. אז מה, תסבירי, מה ההבדל בין להיות שהיד לבין כן. זה? שהייתם מחנכים את הילדים שלהם למות למען. כאילו, רגע. אבל זה אותו דבר. כל שהיד זה... מה? רגע, שהידים הורגים אזרחים? לא, אבל הם מאמינים, אבל שהיד הוא מאמין שעצם המוות שלו, נכון. זה הפעולה הקדושה. כן. אנחנו לא מאמינים שהמוות זה מושג קדושה. אתה אומר, יש הבדל בין להאמין שהמוות הוא מעשה דתי מקודש, לבין למות למען מטרה פוליטית. זה לא אותו דבר. אז כן למות למען, איך שאמרת? אם תבוא לבן אדם דתי, האם היית מוכן לא יודע, הבן שלך ימות לטובת הקמת בית מקדש שלישי, אולי אתה יכול לבנות איזה שהיד, זה לא אותו דבר, זה לא אותו משקל. וגם זה כנראה... אני אשאל? אבל... אנחנו רוצים שהילדים שלנו יילחמו למען המדינה, להגן על המדינה. אנחנו ממש לא נרצה שימותו למען המדינה, אבל לפעמים זה פשוט קורה, וזה עצוב. זה הכל. וגם אני רוצה להגיד ואנחנו נלחמים נגד הטרור ולא נגד האזרחים. אנחנו לפעמים גם... איך אני אנסח את זה? שאנחנו לפעמים לא נלחמים דווקא כי יש אזרחים באזור לעומתם שהם מסתתרים מאחורי אזרחים שלהם בתור תצפיתנית ששירתה בעזה. אני ראיתי מלא פעמים שהם שולחים ילדים לשגר טילים אלינו ודווקא הטרוריסטים מתחבאים ליד ילדים לעומתנו שאנחנו מלא פעמים לא יורים עליהם כי יש ילדים באזור או יש אזרחים באזור. מה רצית להגיד? רציתי להגיד גם שמה שמחנכים את אלה שגדלים להיות שהידים זה שהם ירוויחו מזה משהו, חוץ מלקדש את המוות. הם מרוויחים מזה אחר כך 72 בתולות, למשל, זה מה שאומרים להם. לנו לא, אין אמירה או לחנך אותנו למוות כדי ששם נרוויח משהו וזה שווה את זה. אין בזה משהו ביהדות? דומה לזה? תמות, אבל... אפילו למען בית מקדש שלישי? לא, אין. אולי יש, אנחנו לא יודעים. אני אשאל... אין לי מושג. שום סיכוי. אין שום סיכוי. למדנו תורה מכיתה א'. למדנו תנ"ך. אין שום סיכוי שמקדשים את המוות ביהדות. שום סיכוי. זה, הם מקדשים את זה. אבל שאתה לא מרוויח שום דבר. למה, עקדת יצחק? מה? אבל אין לנו, אף אחד נכון, אין עקדה. מצדה. אבל אין עקדות פה יותר. זה לא מול הערבים. לא קשור, אבל הוא כאילו אמרו להרוג את הבן שלו בשביל אלוהים. אבל אין פה עקדה, אין פה משהו... גם הסיפור של מצדה? לא, אבל צדק, זה ההחלטה שלהם, הם מתו בשביל לא להעמיד את הדת שלהם, זה לא אותו דבר. אבל עדיין הם גיבורים, הם גיבורים לפי ציונות. אבל זה לא אותו דבר, דבר ראשון זה לא הדת, צדה זה לא הדת, זה כאילו זה סיפור. נכון. זה לא הדת, זה דבר ראשון, זה מורשת, זה דבר ראשון. ודבר שני, הם מתו בשביל לא להעביר את הדת שלהם, זה לא מתו בשביל, לא יודע מה. טרור. לא, לא קשור לטרור, זה של מעשה. כאילו,
אברהם עקד את יצחק בשביל לעבוד את השם, הם לא מתו בשביל לעבוד את הדת היהודית, הם פשוט לא רצו למות. אוקיי, למען השם, אתה לא, כי אתה לא מאמין, אבל למען השם, הייתם מאבדים את הילד. לא, אנחנו ממש לא. אנחנו מקדשים את החיים, מאוד. אתה יודע מה זה בערבית המילה שהיד, נכון? אוקיי. יש דבר כזה... אתה יכול להצטרף אליי? כן, ברור. אני בסדר, לא, לא, יש פה שאלות, אולי אם תהיה לי לעזר, אולי אם אני לא אצליח... אתה יכול להגיד מה... אולי אם אני לא אצליח לענות. אני מאחורי הקלעים, בכבוד. אפשר. המילה שהיד, יש משהו כזה ביהדות? שהיד. להיות שהיד. שהיד? אם יש את המילה הזאת? לא, יש המושג. לא, מה פתאום. כאילו... אחד שמתאבד בשביל לקבל עולם הבא? באמת למען העם היהודי. לאן המטרה? יש, מסירות נפש לכבוד השם. הוא אומר בטח, אז מי עושה דברים כאלה? כן, זו השאלה. זה נקרא קידוש השם ביהדות. מסכת האורים מלכות. כן, זה קשור לקידוש השם, ומה זה בדיוק? ואיך זה שונה מה? נכון, בדיוק. לא ירד לי עדיין. הוא מדבר, אתה קורא לזה שהיד, אצלנו לא קוראים, זה קידוש השם נקרא אצלנו. כן. אבל קידוש השם שאני מת למען יהודי, לכבוד השם, כן, כן, יש בזה, תן דוגמה מודרני, משהו היום שהיה קורה, שאתה מוכן, שהילד שלך נגיד, נו, יש דבר כזה? צריך רעיון, בטח. תן דוגמה. מחבל בא, יורה ככה, בום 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 יורה, אוקיי, ואתה אומר אני מקריב אם אני מת, אני מקריב את עצמי לכבוד השם יתברך. אוקיי, ישראל אני לכבוד השם אני מת, אם אני מת. אוקיי, אבל זה להגן על... לא ללכת בכוונה למות, זה אסור. אוקיי, הבנתי. I need your help. אם הציונים הורגים זה גם על קידוש השם. זה קידוש... מה, עוד אם פעם? הציונים הורגים זה גם מת על קידוש השם. יותר. הם רוצים שנעבור על המצוות. הערבים רק רוצים להרוג, לא רוצים שנעבור על המצוות. לא, אבל אני שואל אם יש מצב שאתה רוצה שהילדים שלך ימות למען יהדות או יהודים או ישראל. כל אחד אומר את זה, מוסא יובל ליהודי והקיימנו. אבל איזה מצב? אוקיי, הוא נתן דוגמה, תן דוגמה שזה היה קורה. כל אחד מחכה על זה, בכל נפשך ובכל מוידך. כן, אבל תן דוגמה, אתה הולך לפוצץ את עצמך? לא בכוונה, לא. בחי בוהם, אסור. אסור בכוונה ללכת לעשות את זה. אסור. אסור בכוונה ללכת. אבל מי שיש לו זכות, הקדוש ברוך הוא מביא את זה לידו, שיעשה את זה. אז תן דוגמה שזה קורה. מי שיש לו זכות. כן, אבל תן דוגמה. תן לנו דוגמה מעשרת הרוגי מלכות, משהו. מה שהיה או מה שיכול להיות היום? מה שיכול להיות היום עדיף. מה שיכול להיות היום, מה שהקדוש ברוך הוא עושה. מישהו, לוקחים אותך לצבא. הנה. רוצים לקחת מישהו לצבא. אוקיי. אז הוא אומר אני הולך לצבא. כן, אבל לא מת. הוא לא רוצה לבוא לצבא. בסדר, אבל לא מת. אוקיי, נו, כן, תן לי דוגמה. בתקופה של האינקוויזיציה גזרו גזירות שכל יהודי שבא ושומר תורה מצוות ולא מתנצר, זאת אומרת, מי שלא רוצה בעצם להתנצר הוא חייב לעזוב להיות מגורש. נכון. ומי שלא יהיה מגורש ויתפסו אותו שהוא שומר תורה מצוות, יענו אותו בעינויים נוראים. ידוע שיש איזה ספר אחד שמראה בעצם איזה מכשירים הם בנו כדי לענות יהודים. לדוגמה, היו תולים אותו מהרגליים לתקרה, קושרים אותו לגלגל ומסובבים אותו, כל מיני עינויים כאלה קשים כדי למען יראו ויראו. אז היהודים מסרו את נפשם. כלפי חוץ הם היו נראים כמו נוצרים, אבל בעצם היו אנוסים, אנוס רחמנא פטרי. הוא היה אנוס, ואז בגלל זה הם קיימו את המצוות בסתר, וידעו שאם יתפסו אותם, אז הם ימותו במוות נוראי, אבל זה לא מנע מהם לשמור את המצוות. אז הנה, זו דוגמה. אבל היום, בגלל שהיום זה כבר תקופה אחרת, אז היום זה כבר לא, זה לא שייך לבוא להיות שהיד. אז כל אלה ששמרו, בעצם שמרו תורה מצוות, התחלבו בנפשם, כי אם הנוצרים מגלים אותם, אז הם ימיתו במיתות משונות. היום זה גם שייך. היום זה לא כל כך שייך, כי היום... החזון איש אמר שאם באים לקחת בנות לצבא, לא, אני מדבר על שהיד, אתה יודע מה זה שהיד? וימותו. אתה יודע מה זה שהיד? אם רוצים לקחת אותם לצבא, הם לוקחים... לא, אבל אתה יודע מה זה שהיד? זה אחד מתאבד. היום. שהוא מוכן להתאבד בשביל שהוא יהיה קדוש. היום. כמו הערבים, שהוא בא לפוצץ את עצמו ומבטיחים לו 70 בתולות בגן עדן. רוצים לקחת את הבת שלך לצבא? תהרוג אותה. ככה החזון איש אמר. רוצים לקחת אותו לצבא? תהרוג אותה. זה החזון איש אמר, הוא נתן לרעל שאם באים לקחת אותם לצבא, שיאכלו את זה, את הרעל, וימותו. לא, אבל זה יותר מדי קיצוניות. זה קיצוניות יותר מדי. ככה הוא אחז. תגיד, אני אשאל אותך שאלה. ככה הוא אחז. אני אשאל אותך שאלה. אבל השאלה באה... במלחמת השחרור, במלחמת ששת הימים, במלחמת יום כיפור, מי נלחם? החרדים נלחמו? מי נלחם?
בזכות מי שלך היום מדינה? בזכות אנחנו לא רוצים מדינה. לבוא, אנחנו ללמוד רוצים תורה אנחנו לא רוצים מדינה, אנחנו לא רוצים מדינה. אנחנו לא רוצים בזכות מדינה. אלה שהקריבו את נפשם למות. אוקיי, תודה רבה, תודה. Thanks everybody who watches the Ask Project. It's really, really appreciated. I've noticed lately that the amount of views are low, contributions have gone down. It's the only way I'm able to do this project is from your contributions and sharing the videos. Please contribute. Go into the description below to see how. Guys, I appreciate so much that you guys watch these videos, like these videos, share these videos, and contribute. It's amazing. Thank you.